השעה המיוחדת. אסי זיגדון, במפגשים מעוררי השראה ובשבחו של הרגע הזה. לכן לכם, רדיו מהות החיים, השעה המיוחדת, השעה המיוחדת היא מפגש בשבחו של הרגע הזה, מפגש אותנטי, אמיתי, טבעי, עם אנשים מעניינים, שכל אחד בדרכו מעורר השראה, עושה את הדרך שלו עם הסיפור שלו, לכל אחד מאיתנו יש סיפור, וכל מפגש יכול לייצר אה, משהו, אולי איזה קסם גם, שאם אתה מאזין וצופה, אז אתה יכול לקחת משהו ממנו לדרך שלך, לדרך של כל אחד ואחת מאיתנו. איתי הפעם דני עמוס, ואני לא אוהב להציג את המרואיינים שלי כמו שהבנת. אני רוצה לשאול אותך, כשאתה אומר, מי אתה דני עמוס? זאת אומרת, אתה יודע, אנשים מכירים אותך בתור, אבל באמת רגע עכשיו להביא את דני עמוס האדם קודם כל, לפני הטייטלים. אז קודם כל, זה דניאל עמוס, במגרש אני דני עמוס, בחוץ אני דניאל עמוס. אני אני. אין לי, אין לי דרך להסביר את זה. אחר לגמרי ממה שיש במגרש. שקט, רגוע, נעים. במגרש זה נראה קצת אחרת, אבל אין מה, זה משחק, צריך את זה. דניאל אימוס, זה, זה אומר שאתם גם הכי חרוג בי, אז אתם כנראה לא מפה. כן, אבא מאנגליה, אחר כך אימא מאיפה שזימבבואה היום, אני נולדתי בדרום אפריקה. ועכשיו יהיה קטן פה בארץ נולד. אנגלוסקסי, מול. מה שנקרא. לגמרי. ואולי זאת נקודה טובה להתחיל את ההתבוננות, כי אז יש לך איזה פרספקטיבה רב-תרבותית. אתה משחק במכבי נתניה, עברת בקבוצות לפני כן, נולדת בצפון הרחוק, נכון? נולדת בארץ? לא, לא נולדתי בדרום אפריקה. <אנכון> נכון, נכון, עליתי, אמרתי את זה. עליתי בגיל צעיר, כן. אה... גדלתי בצפון. אה... קיבוץ. קיבוץ. אוכלוסייה אחרת לגמרי, חיים אחרים. להרבה אנשים זה נהיה כמו חו"ל, אבל uh, מקום מדהים לגדול בו. זה חסר לך? <סת> היום אתה גר בנתניה, נכון? זה نכון? מאוד חסר לי. אני אשתדל לנסוע לשם כמה שיותר, אתה יודע, לקבל קצת אנרגיות, קצת שקט, קצת... קצת להיפטר מכל הלחץ הזה, מכל הסטרס הזה שקיים פה יותר במרכז. אני חולה על הצפון, אני אשמח לחזור לגור שם בעתיד, אבל אתה יודע, חיים, אני לא יודע למה הם אותי. אז יש לך גם פרספקטיבה שהיא רב-תרבותית, וגם של מקום אחר לגמרי בצביון שלו, הם משווים באמת את הצפון לשרון, מרכז. וגם, כמו שאמרת, יש את דני על המגרש, ויש את דני של החיים. איפה באמת הנקודה שהכי... יש הבדל מבחינתך באמת? כי גם על מגרש אתה נראה די רגוע, אני חייב לומר, בתור אחד שבא למשחקים. אה, לא יודע, בכדורגל נתנו לי תמיד את זה שאני משוגע. אבל... אבל שוער חייב להיות משוגע, לא? קצת. כן, אבל שוב, זה חוזר לתקופה שהייתי ילד, הייתי ילד לא פשוט, עם הרבה צרכים שלא נהנו, ולא מצאתי את הדרך הנכונה להוציא אותם. זו הייתה התמודדות לא פשוטה, שאני עובר תהליך עם עצמי המון המון, המון המון זמן, גם בפן האישי שלי הפנימי, גם איך אני רואה את העולם וגם איך העולם רואה אותי. Mm -hmm. זה, זה משהו שאני מאוד מאוד שמח שעשיתי, לא חושב שהייתי עושה את זה בלי הכדורגל. זה הכריח אותי להסתכל פנימה לתוך עצמי ברגעים מאוד מאוד קשים שעברתי. וזה, זה, זה כיף, זה, זה חוויה שאני מאחל לכל אחד לעבור. מה אתה חושב, אגב, זה באמת על הכדורגל כפלטפורמה? אתה יודע, אני נגיד, אה, הבן שלי קטן, משחק, ואני מרגיש שאני עושה איתו עבודה מנטלית אדירה דרך הכדורגל. לחיים בכלל, זה בכלל לא קשור לכדורגל, מה שאנחנו עוברים שם. אני כל הזמן אומר שהכדורגל שלנו זה, זה בועה של, ה, של החברה. זה מיקרו של החברה שלנו. אתה רואה שם את כל הדברים הטובים, וגם את כל הדברים הרעים, וזה הכל קיצוני מאוד. אתה רואה פתאום אנשים שעושים דברים מדהימים, ופתאום אתה רואה אנשים שהם... קשה מאוד לדבר על הדברים שהם עושים. וזה חוצה אחר כך, אתה רואה את זה, זה קורה, אבל מרגיש לי שזה קצת פחות בעצימות כמו שזה קורה שם, כי הכל מאוד מאוד אינטנסיבי כל הזמן. יש לך משחק, עליות, ירידות, עוד משחק, ניצחון, הפסד. לקחת אליפות שנה אחת, ירדת ליגה שנה אחר כך, פתאום אתה יודע לשחק, אתה לא יודע לשחק. זה ממש, זה רכבת הרים מלאה מלאה ברגש, באינטנסיביות. צריך להיות מאוד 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 חזק מנטלי כדי לעמוד בתחום הזה ולהצליח בתחום הזה. איפה הכדורגל בעצם עזר לך? קודם כול הוא נתן לי מסגרת. נתן לי מסגרת מאוד מאוד ברורה. למרות שבהתחלה גם זה היה כזה מין... הלכתי כי החברים הלכו בקיבוץ, לא כי באמת רציתי להיות שם. אצלנו בבית משחקים רוגבי, אז תמיד רציתי לשחק רוגבי. לא, בגלל זה זה עניין אותי, כי זה נשמע לי לא הקלאסי של קור מחצבתך, מה שנקרא. כן, אבל בצפון לא היה כל כך... אח שלי עוד הצליח, ואחר כך הפסיקו לשחק שם. הלכתי עם החברים, ואיך שהוא תמיד נשאר, ובסופו של דבר אני נשארתי אחרון. כאילו, כל החברים הלכו, זה לצבא, זה לפה, זה ל... למסיבות, לבחורות, לזה. ואני עכשיו, אני מצאתי שם איזושהי מסגרת שנורא נורא אהבתי, נתן לי, אתה יודע, שעות קבועות, ימים קבועים, יום שבת, יום שישי צריך ללכת לישון, יום שבת משחק. נתן לי גם את החברה שיש בתוך החדר הלבשה. אנחנו ניגע בזה אחר כך, זה משהו שהוא מאוד מאוד, מאוד <coughs> מעניין. <coughs> וזה פשוט מסגרת מאוד מאוד ברורה שנתן לי להתמודד עם הדברים שאני צריך לעשות בחיים. כי אם לא, הייתי מתפזר לכל הכיוונים. <coughs> זה פעם ראשונה שאני מראיין שוער. כי שוער, אומרים תמיד שוער, אפרופו לוקו, שצריך להיות קצת משוגע ומאוד אמיץ. ואתה יודע, שוער זה אחד שקופץ בתוך רגליים של שחקנים, מתאבד על הכדור. אני חייב להגיד בתור אחד ששיחק כדורגל, ששוער תמיד היה הדבר האחרון שחשבתי לעשות, כי... כי תשמע, לקבל טילים בשכונה זה לא כיף, ו... והבחירה הזאת בשוער, בואו נסתכל על זה גם ברמה המטאפורית. זאת אומרת, למה להיות שוער? אתה גבוה וזה, סבבה, יש לך את הנתונים, אבל זה לא בהכרח, יש חלוצים גם גבוהים. וגם בלמים גבוהים. התחלתי בתור חלוץ, ולאט לאט כל שנה ירדתי אחורה, עוד עמדה ועוד אדמה. ואז יום אחד השוער לא הגיע לאימון, נכנסתי לשער, והיה גשם, והיה זה, ווואלה, והייתי טוב, והרגשתי... הרגשתי סיפוק. הרגשת במקום. הרגשתי סיפוק מכל עצירה, מכל פס, מכל דבר שאני עושה, וזהו, ומשם פשוט זרמתי והבנתי ש... זה מצחיק, אבל אני אוהב לרדת לאנש... לאנשים לרגליים. אני אוהב לקבל פיצוץ לפנים. עכשיו, זה לא שאני אעשה את זה כל יום, אבל זה לא מפריע לי בזה. אני נהנה מהעצם, עצרתי את הכדור, וזה לא משנה לי איך. גם אם זה עם הפנים, גם אם זה עם האצבעות, ששברתי את כולן, זה... <laughs> זה, אין מה לעשות, שוער זה בן אדם מאוד מאוד מיוחד. זהו, מה שונה בשוער עם שחקן רגיל לדעתך? עוד. בן אדם שיודע להתמודד עם לחץ, להתמודד עם אחריות, לקחת אחריות, שזה לא משהו שהרבה אנשים יודעים לעשות, משהו פנימי כזה. לדעת שאתה חלק משמעותי מהקבוצה, ואם אתה בא ביום לא טוב, אז הרבה אנשים סומכים עליך, ויכול להיות שתפסידו. <אח> בוא נפרק רגע מושגים, יום לא טוב. אתה יודע, אני שומע את זה כל הזמן בשידור, יום לא טוב. אתה יודע, מה, מה זה יום לא טוב? זה מצב רוח? מצב מנטלי? זה קשור למה? <אח> אני עוד לא עליתי על מה זה. אתה יכול לעשות את החימום הכי טוב בזה, להגיע מוכן, להגיע קול, ואתה שם את הרגל והכדור הולך ליציאה, ואתה שם את היד והכדור נכנס לרשת. אני לא יודע, זה כנראה כמה דברים ביחד. אני עוד לא עליתי על הסיבה שיש לי יום לא טוב, כי היו לי ימים שהייתי בטוח שאני הולך לעשות פה סלט מהמשחק, ופתאום אני דופק הצלות והצטיין המשחק. ויש ימים ששוב, הפוך, הייתי בטוח שאני הולך לתת משחק מצוין, ושום דבר לא הולך. תגיד, אני כמתבונן מהיציע, בלי להכיר אותך, אבל תמיד נראה לי שאתה משדר משהו קצת אחר. אתה יודע, כל אחד מאיתנו מיוחד. כל אחד מאיתנו יש את הייחודיות שלו, את הצבע שלו. אבל אם אני כן קצת מכליל, כאילו אתה מייצג גם משהו אחר, אני לא יכול להסביר את זה לגמרי. אולי נבין את זה עכשיו. גם קראתי לא מזמן אה, שאמרת שאתה לא צופה למשל במשחקי כדורגל, אה, שזה הפתיע אותי, אתה יודע. כי אתה מצפה משחקן כדורגל שאוהב לראות כדורגל. אתה לא? לא יודע, אז כאילו, כל בן אדם שהולך לעבוד אוהב את המקצוע, אני אוהב את המשחק, אני אוהב את החדר הלבשה, אני אוהב את האגרסיביות, אני אוהב את הנפילות, אני אוהב את העבודה הקשה, אני אוהב את כל מה שכרוך בתוך המעטפת הזאת, אני פשוט לא אוהב לראות את המשחק. זה משעמם אותי. איזה קטע. אם אני לא חלק מזה... אז אתה, לא בא לך לראות. יש לי... כאילו, לא ראית משחק שנהנית מקבוצה, אתה יודע, ברצלונה הגדולה של לפני כמה שנים, או... ביירן היום, שמה, או קצות כאלה. שמע, אם חברים כאן. יושבים, יש בירה וזה, יושבים וצחוקים, אז אני אשב אני אראה, אני אתן את הדעות שלי על מה אני חושב, אבל אני לא בבית אפתח טלוויזיה פתאום. לא בלגל. היית בלגל. אוהד של קבוצת כדורגל בילדותך, אני מניח. לא. No. קטע. זה מעניין. <אף> רוב <אף> השחקנים <אף> היו אוהדים. <אף> <עדיין>. שוב, <אף> לא תכננתי להיות שחקן כדורגל. מעולם לא הלכתי לכיוון הזה, גם כשהייתי בן 16 וזה, אני, אני רציתי ללכת להיות חייל. רציתי ללכת לצבא, לעשות שירות משמעותי. היה לי שתי מאמנים ש... שסוג שלהם נתנו לי על הראש איזה יום אחד, אמרו לי שיש לי את הכישרון, אבל אני לעולם לא אהיה שוער. וזה משהו במוח שלי השתנה, כאילו, אה, ah, ככה אני אוכיח להם, אני אראה להם אחרת. ומאותו רגע פשוט נהייתי מקצוען, מקצוען ועשיתי כל מה שצריך רק כדי להוכיח לאותם שתי אנשים שאני אהיה שוער בסוף. אז... אף פעם הכדורגל לא היה בנפש שלי מהבחינה הזאת. זה היה הרבה יותר חברתי, הרבה יותר עניין של מסגרת, של מקום שנותן לי ביטחון גם. בוא נדבר קצת החוצה, למה שאתה מייצג. איך אתה רואה את הקשר בין כדורגל לחברה? היו עניינים עם, עם בית הדין, עם הצעקות של הקהל הומו לעברך, ובאמת פעילות שלך למען הקהילה הלהט"בית. הייתי רוצה שנפתח את זה קצת גם ממקום של דוגמה אישית, כי, תשמע, שחקן כדורגל, אם הוא רוצה או לא רוצה, לדעתי, יש, הוא מהווה דוגמה אישית. ברגע שיש לקבוצה אוהדים, הבן שלי, למשל, מסתכל עליך. הוא מסתכל על שחקן, הוא מייצג עבורו משהו. ובעיניי אתה מייצג דברים מאוד מאוד יפים. דברים שיש בהם ערך גדול לחברה. ובגלל זה אני מאוד אוהב את, ה, את הנוכחות שלך, את, ה, את המסר, את מה שאתה מביא, ואני אומר, זה הזמן רגע לפתוח את זה פה רגע... עד הסוף, זאת הבמה. איפה אתה רואה את החשיבות של הדברים האלה, ואיך אתה רואה אותם? מהי תפיסת העולם שלך בהקשר הזה? כי אתה גם שומע את הקללות מהיציע, ואתה שומע, אתה יודע, הרבה פעמים אני נמצא ביציע ולא נעים לי, כי אני שומע דברים שאני לא רוצה להיות חלק מהם. אני מסכים איתך, אני שומע את הכל. אתה יודע, אני על המגרש ואני שומע הכל, ואני שומע דברים רעים. מה אתה חושב גם על זה, על השיח, על כל הדבר הזה? אז נתחיל מהשיח, שלפי דעתי, השיח שלנו בכלל במדינה הוא, הוא כזה. אתה יודע, הדיבור הוא מאוד מאוד מלוכלך. הוא לא כמו שהיה פעם, שהיה שפה נאותה, נקרא לזה. השפה עצמה, כשאתה מדבר עם בן חברים, היא שפה כבר לא נעימה. אז בכלל, כשאנשים באים למגרש ויש להם אמוציות, והם נותנים לעצמם, לאמוציות להשתלט על, עליהם, זה, זה יוצר שם איזשהו חיבור רעיל מאוד. שלפעמים באמת לא נעים להיות במגרש, וזה אמור להיות ספורט כיף, זה אמור להיות תרבות, זה אמור, אתה אמור לבוא ליהנות, אתה אמור להביא את הילד שלך ולשמוח ולעודד את הקבוצה שלך, וזה היום הפך, לצערי, קצת יותר לבוא נקלל את הקבוצה היריבה מאשר שנעזור לקבוצה שלנו. אז זה הדבר הראשון. לגבי העניין של הדמות האישית, על להיות ה... המוביל בעניין של כל מה שאנחנו יכולים לעשות, השחקנים, הוא עצום. אני חושב שהשחקנים, אני רק בשנים האחרונות התחלתי להבין כמה כוח באמת יש לי להשפיע על דברים. אני חושב שאם אנחנו, שחקני כדורגל, באמת נתאגד כולם ביחד ונבין שיש לנו כוח להשפיע, אז אנחנו יכולים לעשות דברים מדהימים, אם ננצל את זה לכיוון הטוב כמובן, רק לטוב. הבנתי שכשאני מעלה פוסט, או אני מעלה סטורי, או אני פונה לאיזשהו קהל מסוים, מגיבים לזה לא רק אוהדים של הקבוצה שלי, אלא אוהדים של הרבה מאוד קבוצות, שיוצר שיח בתוך אותן קבוצות, שמגיע, בסופו של דבר גם יכול להגיע למאות אלפי אנשים, שזה מטורף. אני חושב שכל שחקן ייקח את מה שהוא מאמין בו באמת, וילך עם זה קדימה בלי לפחד. מה יגידו עליי, מה העיתונות ירשמו עליי, אה, בואו לא נערב פוליטיקה, כי זה לא מעניין, אבל... מלא אנשים חושבים שאני גיי, וזה בסדר, זו זכותם. אני לא גיי, וזה בסדר. כל אחד יחיה עם מה שטוב לו, אבל מעולם לא היה לי את הפחד הזה של, אה, יחשבו שאני גיי אם אני אעשה עם זה משהו. בסופו של דבר זה לא באמת מעניין אותי מה אנשים אחרים חושבים עליי. חשוב לי בעיקר מה אני חושב על עצמי, ולא מזמן קראתי. אם הייתי פוגש את עצמי, אם הייתי... אם הייתי מסתכל על עצמי, אם הייתי נהנה ממי שאני רואה ממול, אם הייתי רוצה לדבר עם אותו בן אדם, אם הייתי רוצה לנהל איתו שיחה, אם, אם היה לי כיף בחברתו. וזה משהו שגם שינה אצלי הרבה, כאילו, שוב, גדלתי ב, בצורה מאוד מאוד שונה, ועברתי את כל התהליך הזה, ונכנסתי לתוך ה, המקום הזה של להסתכל על העולם מסביבי, ולראות איפה אני יכול לעזור לו, איפה אני יכול לעשות טוב, אם זה ללכת לילדים. ואנחנו עושים את זה בנתניה המון, אנחנו מתנדבים המון, המון, המון. ללכת לבתי חולים לילדים עשר דקות. הילד בשבילו זה עולם, זה, זה כאילו עשית לו את החודש, אני אקבל הודעות מהורים אחר כך, ששמע, הבן אדם, הילד פתאום מתעורר לחיים. אם זה לעזור לחיות שאנחנו עושים, שהתחלנו, גם בכלבייה בנתניה אנחנו עושים, וגם בחוות החופש. שזה גם משהו מאוד מאוד חשוב לטעמי, ולא רק להתמקד, רק ב... להתמקד בכל העולם מסביבנו. אז אנחנו עושים את זה הרבה, וחשוב שאנשים ירצו לעשות את זה, ושלא יכריחו אותם לעשות את זה. זהו, פשוט להיות אנשים יותר טובים, ולהבין שיש לנו את הכוח לשנות לטובה. איך אתה באמת רואה כשחקן קצת באמת עוד קצת על תרבות הכדורגל והקשר של הקהילה, אתה מרגיש קודם כל שהרבה שחקנים... תראה, נתניה, אני מכיר קצת הפעילות הקהילתית. אני בקשר עם uh, יניב אלבז ועם חגי, ובגלל זה גם הגעת לפה, כי אתם עושים פעילות נהדרת, ואתם עושים דברים נהדרים, ובכלל המועדון, מה שהוא משדר הוא משהו מאוד חיובי. זה מה שאני מרגיש. גם ביציע, אגב, גם ביחס לקבוצות אחרות ש... שאני מכיר, יש אווירה חיובית, ו... ו... וזה הוכחה, אגב, למה שאתה אומר. כשהמועדון מהדהד משהו, אז זה גם משפיע בצורה של אדוות על הקהל והחוצה. זה מעגלים. לגמרי, אני מסכים עם זה לגמרי. במיוחד עם כל מה שקרה לי עם, ה... עם הקריאה שלי לעצור לה... את כל הקללות הלהט"פוביות במגרשים. זה התחיל עם זה ש... אוקיי, עשיתי את זה. הקהל שלנו עדיין היה שרוי באותו דבר, של לקלל באותה צורה. והיה משחק אחד שהם קיללו, והסתובבתי אליהם, והם הסתכלו עליי, והם... אה, אתה צודק. וזהו, וזהו, ומאז לא שמעתי עוד קללה כזאת. כן, יש קללות, אבל אני מרגיש שבנתניה באמת השיח הוא הרבה הרבה יותר חיובי. ובאמת ה... אני חושב שגם העיר מרגישה את זה שה... כל ההתנדבויות שלנו, כל העזרה שלנו, כל הצורה שבה המועדון מדבר, הצורה שבה המועדון מעביר את המסרים שלו, באמת נקלט אצל, ה אצל הקהל. ובגלל זה אני מאוד מאוד אופטימי שזה יכול להשתנות. אני, אני רואה את זה קורה אצלנו בקבוצה, ויש שינוי מאוד מאוד גדול מאיפה ש שאני הגעתי לפני חמש עונות לאיפה שאנחנו היום. זה שינוי מאוד מאוד גדול בקהל, באווירה, בא... באצטדיון עצמו, בזמן המשחקים, מחוץ למגרשים, כשאתה הולך ברחוב, זה, זה באמת כיף. הלוואי ונוכל ללמוד מזה, כל המודלים יוכלו ללמוד מזה, ובאמת, להוציא לא את זה קדימה, שאחד מהדברים זה, אני, אני לא יודע אם אני להיכנס לזה עד הסוף, אבל כל מה שקרה עם מכבי תל אביב ועם הקהל שלהם, שקיללו אותי, זה היה בסדר גמור אם גם מכבי תל אביב היו באים ואומרים, חבר'ה, זה לא בסדר, אנחנו לא מקבלים את זה. וזהו, זה היה נגמר שם. נכון. להעביר להם את המסר, חבר'ה, אנחנו לא מקבלים את זה. אף אחד לא מדבר על עונש עכשיו ולעשות להם בלאגן. זה לא העניין, העניין הוא פה, הוא להעביר מסר שאנחנו לא מוכנים לקבל דברים כאלה ביציאה שלנו יותר. ומשם יתחיל השינוי. השינוי, בסדר, אם יהיה חוק וזה, אז זה יעבוד בסופו של דבר, אבל זה בכפייה, וזה לא חייב לבוא בכפייה, זה יכול לבוא גם בטוב, שהמועדון יעביר את המסר של מה הוא מוכן לקבל ומה הוא לא מוכן לקבל. איך אתה חווה כשחקן את תקשורת הספורט? או ווא, איזה שאלה. אנחנו לא נעביר ביקורת עכשיו. לא אני, לא אני זה... רוצה לשאול אם אתה חווה אותה כמשהו שעוזר לכם כספורטאים, או שזאת אומרת, אולי הם יכולים גם דרך השיחה הזאת לראות דברים שהם יכולים לעשות אחרת. תקשורת הספורט וספורטאים זה שאלה מאוד מאוד מורכבת. היא נוגעת בכל כך הרבה דברים. יש בה המון המון טוב, יש בה גם המון המון דברים שהם פחות טובים, שמוסיפים גם לחץ לפעמים ו... ודברים כאלה. <ע> בסך <ע> הכל אני חושב ש... שכן, אני... אני רואה את זה גם ב�... בכל מה שהיה לי בכל המקרים, שתמיד היה שם התעניינות מצד התקשורת, תמיד רצו לעזור, תמיד רצו לפרסם, הם באמת באמת, בסך הכל הם אנשים טובים. הם אנשים מאוד מאוד טובים וזאת העבודה שלהם. וברגע שהבנתי את זה, הבנתי, רגע, הכל, הם אנשים טובים וזאת העבודה שלהם? זה בסדר, זה... אין מה לעשות, הם צריכים להביא... אני לא יודע איך זה עובד אצלם, אבל הם צריכים להביא משהו, יש להם מוצר והם צריכים למכור אותו. לפעמים זה על חשבוני ולפעמים זה על... לא על חשבוני, ולפעמים הם מפרגנים, וזה בסדר. בסופו של דבר זה תלוי ביכולת שלי גם. אבל הם מאוד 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 עוזרים בקטע הזה, ואני, הלוואי והם היו עוזרים עוד יותר, הלוואי שכולנו לא היינו עוזרים עוד יותר, אבל אני חושב שדווקא בקטע הזה הם, הם בסדר גמור בזה. אתה הרבה שנים בכדורגל, ויש לך עוד כמה שנים, אני מניח, לשוער יש בדרך כלל אורח חיים אני יותר. אני מקווה, מקווה. כן. <laughs> <laughs> מה היית מאחל לעצמך, גם במסגרת הספורטיבית ולא רק? זאת אומרת, איזה הישגים עוד היית רוצה להשיג בדרך הזאת שבה, כמו שאתה אומר, יש לי השפעה. זה לא רק להיות שוער, יש פה הרבה יותר מזה. אז אנחנו לא מדברים על הישגים ספורטיביים. גם וגם, מה שאתה רוצה. אה, הגעתי לאיזשהו גיל שאני מסתכל על עצמי ואני אומר, אוקיי, אני יכול להשיג עוד... גביע הייתי מאוד מאוד שמח להשיג, זה משהו אחד שחסר לי, הייתי שם פעמיים. קרוב. כן, ו... אבל מעבר לזה, הייתי רוצה לה... באמת באמת לעשות הישוגים uh, חברתיים, לעשות שינוי אמיתי בתרבות הכדורגל שלנו, בתרבות הספורט שלנו. אני חושב שזה משהו שהוא הרבה יותר משמעותי ויהדהד להרבה יותר שנים קדימה מאשר עוד איזשהו משהו בארון. זה מבחינתי יהיה הישג מאוד מאוד משמעותי, והכי חשוב, זה לחייך. <laughs> זה, לא, זה לא כזה מובן מאליו, אבל אמיתי, לחייך, לקום בבוקר לעבודה ולחייך. ללכת לאימון ולחייך, ולהוקיר רגעים קטנים בתוך החדר הלבשה, שלצערי רק בגיל 33-34 התחלתי להבין, רגע, יש פה איזושהי סיטואציה, ולהכיר אותה, שרגע, כל החבר'ה צוחקים ביחד. פעם זה היה נראה לי טריוויאלי, זה הכי נורמלי, כאילו, מה? זה לא מעניין. והיום אני אסתכל על זה, אני יושב מהצד ואני, אני, זה, זה מפעיל משהו בפנים, זה מרגש אותי. מה, כי פעם הרגשת יותר אאוטסיידר או ש... לא יודע אם אאוטסיידר, פעם הייתי מאוד מאוד מרוכז רק, רק להיות מקצוע, רק כדורגל, רק זה, רק לא מעניין אותי שום דבר, והיום אני נותן לעצמי הרבה יותר מקום להיות הרבה יותר נוכח, לא רק במגרש, הרבה יותר נוכח גם בחדר הלבשה, וגם אם זו סתם שיחה עם חבר. על, על היקום ומה זה חור שחור, ויש לנו שיחות כאלה בחדר הלבשה. מדהים. תהיו מופתעים. מדהים. לא, אני לא מופתע, אני, אני שמח שאתה מספר את זה, כי חלק מהמטרה של השיחה הזאת הייתה להיכנס לדברים שלא מדברים עליהם מספורטאים בדרך כלל. כמו שאמרתי, דני עמוס האדם וחדר הלבשה זה חדר של אנשים, קודם כל. חדר שבו אנשים נפגשים ויוצרים איזו הוויה משותפת. ואגב, מהצד... באמת נתניה, אני אומר לך את זה מהיציע, זה נראה שמשהו שם עובד ברמה האנושית. הרמוניה, כמו קונצרט, אוקיי? בסוף זה גם בא לביטוי בניצחונות ובמשחקים ובאיך שמשחקים, אבל יש שמחה, יש פרגון, יש אהבה. אתה רואה את זה בחוץ, תקן אותי אם אני טועה, אבל אני רואה את זה על הקבוצה הזאת. אני לא חושב שזה רק הקבוצה הזאת, אני חושב שבכל החמש שנות שהייתי בנתניה היה את זה... לא, לא, אני אומר על זאת... הקבוצה הזאת, זה 아, לא... כן, באופן לא כללי, המועד... יש שם משהו ש... כן, כן היו שם... תקופות יותר קשות וזה, אבל זה מרגיש שקודם כל יש שם הסתכלות מאוד חזקה על הפן האנושי, ושיש שם אהבה, ויש שם שמחה ו... וחיבור, יש חיבור. אני יודע שהרבה מאוד מהשחקנים נבחרים לפי האישיות שלהם גם, ולא אני... רק לפי היכולות שלהם. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב ל... לנתניה. נגיד בהקשר לטאומאסי עכשיו דיברו על זה הרבה, שיש לו אישיות מאוד חיובית וזה. גם הוא <coughs> וגם פצה ובלם שהגיע. כן, נכון, גם. גם אנשים ישר התחברו לתוך החדר הלבשה שלנו, ישר, בלי יותר מדי ויכוחי אגו, מי אני, מה אני. ישר התחברו וצחוקים ונהנים. וכן, ברור, מרגישים את זה על המגרש. אני קראתי, שוב לא מזמן, אני קורא הרבה. סטטיסטיקה שמדברת על ההבדל בין כישרון נטו לבין אה, שמחה וחיבור של קבוצה. והסטטיסטיקה מראה שקבוצה שיש בה חיבור הרבה יותר טוב, בסופו של דבר מנצחת יותר. משל החיים, כן? Okay. כמו קונצרט, okay. כמו שאתה אומר, כל אחד יודע מתי לנגן. אני בא ממוזיקה, אני גם מכיר כדורגל, אבל נדמה לי שהסוד בקבוצה מאוד דומה לסוד במוזיקה, שאומרים גם... נגן טוב יודע מתי לא לנגן. זה נגן טוב. לא אחד שבא עכשיו, אתה יודע, לרוץ עם הכדור, לעשות דריג. זה לא העניין. העניין הוא לדעת מה המקום שלי בתוך הקבוצה, כמו בחיים. איך אתה יודע את המקום שלך בתוך הכלל, כן? כן, זה ברור. בתוך חברה. ומה הייחודיות שלך, ומה אתה יודע לתת, ואיפה אתה צריך גם לקחת צעד אחורה ולתת לאחרים. כן, זה ממש ממש ככה. במיוחד בתוך מגרש כדורגל, בתוך קבוצת כדורגל שהיא... הרבה פעמים מלאה באגו. ואגו זה משהו שהוא נוראי לא רק בכדורגל, אלא גם מחוץ לכדורגל. בנתניה מהצד זה נראה שיש פחות עניין של אגו שם. ככה זה אני נראה. אני חושב שאנחנו, השחקנים, יצרנו את העניין זה הזה. זה מצריך אבל גם עבודה של כל אחד על עצמו. עם עצמו. זה צריך הרבה עבודה של כל המועדון. כן. מבחירת השחקנים, דרך המאמן, דרך הפיזיותרפיסטים, דרך האיש משק, דרך הבחור שמנקה את ה... את החדר הלבשה שלנו, <אם>, אם הוא לא נעים, אנחנו לא נעימים אליו, זה יוצר, זה מתחיל ממשהו קטן ומתפתח, אבל התפקיד של כולנו שם בתוך המועדון הוא לעשות אווירה טובה, כי בסופו של דבר אנחנו התחלנו לשחק כדורגל מהענע, מפאן, מכיף, מהעבר, ואנחנו גם היום רוצים לעשות את זה. שוחררים את זה לפעמים, ואפרופו השיח... יודע, היו לי פה תוכניות ששאלתי גם אנשי תקשורת ששידרו איתי, אתה יודע, שימוש במושגים כמו בית המוות, מלחמה, אמרתי להם, אמרו לי, אסי, מה אתה רוצה? ככה מדברים. אמרתי להם, כן, אבל אחר כך אנחנו שואלים למה יש אלימות במגרש, אולי זה מתחיל מהזרעים של המילים שאנחנו משתמשים. בית המוות, אתה יודע, זה, זה מושג, ומלחמה, זה, זה כדורגל, חבר'ה, נכון, ספורטיביות, תחרותיות, הכל סבבה, אבל זה לא מלחמה. לא, זה ממש לא מלחמה, להפך זה... נחזור רגע לרוגבי, כן. זה משהו מאוד מאוד יפה שיש שם, שהלוואי היום לוקחים את זה בכדורגל, יש שם התנגשות בין אנשים מאוד מאוד גדולים, באלימות <laughs> מאוד מאוד קשה, שבסוף המשחק בשריקה, קמים, לוחצים ידיים אחד לשני, עומדים בשתי טורים, וש... שתי שורות או שתי טורים? שני טורים? עוברים לזה מול זה, ועוברים. כמו בפתיחת משחק שאתם עושים, לא? לפני השריקה. ואז זה שתי שורות, עומדים בשתי שורות, והקבוצה עוברת, ומוחאים להם כפיים, ואז הקבוצה השנייה נעמדת, והם מוחאים להם כפיים, מתקלחים והולכים לאכול ביחד. אצילי. מדהים, מדהים. בוא נרים את הכפפה, הצעת את זה פעם שאולי יאמצו את זה בכדורגל? קשה לי להאמין שיאמצו משהו שלא קיים במודל האירופאי או העולמי. בואו נמציא משהו חדש, סוף סוף ישראל כי זה מצחיק, אתה יודע, אתה אחר כך נפגש, נפגשת עם אותם שחקנים שרבת איתם בנבחרת, ואתם חברים הכי טובים, כי... ברור. בסופו של דבר אנחנו קולגות, ובסופו של דבר אנחנו מבינים אחד את השני. <coughs> אין סיבה שבאמת תהיה... אפשר לכעוס במהלך המשחק, אפשר להתעצבן, אפשר... אבל זה לא מלחמה, זה ספורט. בדיוק, ואני... ברגע שאתה גם מעביר את המסר שזה נשאר שם במשחק, אז אתה מעביר את המסר הזה גם לאוהדים. חבר'ה, נגמר המשחק, אנחנו כולנו אחים, כולנו בני אותו עם. כן, אנחנו... ואז, ואז, ואז אתה לא, לא... תראה אנחנו מחזות אנחנו נכון. השריקה נגמרה, נגמר אפשרות לשנות את ה... <coughs> כל עוד אנחנו משחקים והזמן דופק, אפשר לשנות את המשחק. ברגע שהוא נגמר, אין לי מה לשנות יותר. לא מזמן הייתי בפרויקט שווים בספורט, שאותו יניב אלבס שם מוביל בנתניה, ועזרתי שם, צילמתי איזה סרטון, היה מאוד מאוד מרגש, ואז בן הילה מגיע. והוא בא ודיבר עם החבר'ה ודיבר איתנו וזה. ותשמע, אני לא הכרתי את בני למה, אני לא מכיר אותו, אני מכיר אותו כילד בתור שחקן, אבל משהו באיש הזה הרגיש לי שהוא עובד באמת מהלב, בלי... איך אומרים, ההבדל בין בעל לעבוד לבעל לעבודה, הוא לא בא להדפיס כרטיס, הוא בא להיות. הוא בא להיות מכל הלב, ומבחינתי זה גם הבן אדם, אבל עוד פעם שיקוף למועדון הזה, שכן אני מרגיש שמהרמה של סגל, וכל ההנהלה שם ישבתי עם האנשים, ואני מפרגן באהבה, ורציתי לשאול אותך את זה, כי אתה במועדון הזה כבר uh, כמה שנים טובות. גם לשאול אותך אם, אם מה שהרגשתי לגבי בני, יש שם משהו שהוא, בחוויה שלי, כאילו, הייתי רוצה שיהיה את זה עוד בכדורגל הישראלי. אתה מבין על מה אני מדבר? בלי חס וחלילה לפגוע במאמנים אחרים. חד משמעית, חד משמעית, אני מסכים איתך. טוב, הוא מאמן שלך, אתה יודע, זה שאני חייב להגיד, אני חייב להגיד את זה, אני חייב סתם. אני שואל שאלות, כן, קצת תם, לפעמים בסדר, אבל... לא, אני לא חייב להגיד כלום, יש לי את האמת שלי ואני אגיד את מה שאני... ואני לא מדבר על הקטע המקצועי, עזוב, אני מדבר בקטע האנושי. זה בדיוק מה שבאתי להגיד, לא באתי לדבר על המקצועי, מקצועי זה במגרש, זה לא פה, אבל בני, יש בו אישיות שמחה. Uh, לפי מה שהבנתי, לא ראיתי אותו, שהוא היה ככה גם בתור שחקן. יש בו משהו שמח, הוא בא בבוקר, והוא מה שלומך ומחייך, וכיף להיות בסביבת בן אדם כזה. והוא יודע גם מתי לצחוק במגרש, והוא פתאום עושה לנו שטויות, וצוחק, ומשתולל. Uh, זה, זה אתה לא תפגוש את זה אצל הרבה מאמנים, uh, במיוחד לא המבוגרים יותר משביניהם, שעוד רגילים לתקופות של פעם, ש... סדר ונשמעת. של הרס"ר. כן. למשל, הוא דיבר על זה גם, הייתה טעות שעשית מול מכבי, נכון? שמסרת להם כדור. גם רציתי לשאול אותך רגע על הרגע הזה, כי אתה, נראה לי, האמת שתוך שנייה שהתעשתת, כאילו זה לא היה. זה, הסתכלתי על זה, הסתכלתי עליך, וראיתי אותך, אתה יודע, שורר יכול להיכנס באותו רגע לבלוק. מה יש לי להיכנס לבלוק? קרה, אנחנו בני אדם, קרה, נגמר. אני יכול לעשות משהו, אני יכול לשנות את הסיטואציה? לא. הדבר היחידי שאני כן יכול לעשות זה לדאוג שאני אהיה טוב בהמשך המשחק. יפה. כי מותר לטעות, חשוב ללמוד, אומרים אצלנו. אבל גם בני, הוא דיבר על זה, גם בגלל זה אהבתי את הגישה, אתה יודע, שהוא לא... אין מה לתסכל עכשיו. שחקן עשה טעות, כמו שאתה אומר, הלאה, עכשיו אני מרים אותו. זה לא... אין מה... וכולנו עושים טעויות, כבני אדם. אני לוקח את זה שוב כמשל לחיים. כי למסור כדור לחלוץ של יריב, אנחנו עושים את זה כל יום בכל מיני צורות בחיים שלנו. אז גם אהבתי את זה מאוד, את הגישה הזאת. כן. אבל גם הרגשתי באמת משהו באנרגיה של הבן אדם, שהוא מחובר למועדון, והוא בא לראות והוא פוגש את הנערים, ואת הילדים, ואת, אתה יודע, זה לא, לא סופרים את זה בני, בשעות עבודה של מאמן. בני חי את המועדון הזה, בני מאוד אוהב את ה... מאוד אוהב את העיר, מאוד אוהב את המועדון, הוא שיחק פה המון שנים. כן, על... כן. סלחו לי שאני לא מכיר את הכדורגל יותר מדי, אבל... רק לקחתי את זה כמשהו שהוא אבל... מודל, לדעתי, אבל ל... זה מדהן, זה לעבוד אבל זה מדהים, זה באמת מדהים מאוד. נכון. הוא בא באהבה, הוא בא בטוב, הוא בא לראות את הנוער, הוא בא לראות את הנערים, הוא מסתובב בעיר, הוא אומר שלום לכולם, תל. וזה מדהים, זה כיף, זה, זה מחלחל גם למטה. אני חושב שגם בני גם ספג הרבה מתוך המועדון, אתה יודע. הוא זה... ראה שהמועדון הוא כזה, זה, זה שחרר בו איזה משהו, זה נתן לו איזה... אה, זה... כולם ככה, יאללה, גם אני אהיה, למה לא? האפשרות להיות מי שאתה גם... כן. Uh, כן, זה סימביוזי לגמרי, זה לשני הכיוונים. רגע אחד שאתה זוכר עד היום, זה לא סיכום, יש לך עוד כמה שנים טובות, וזה גם לא חייב להיות רגע של קשור למקצועי. רגע אחד אבל שאתה זוכר מהקריירה הארוכה שעשית עד עכשיו בכדורגל, שהוא רגע עבורך שהיה מכונן. אתה יודע, לאו דווקא בקטע של משהו, אתה יודע, שריגש אותך או נגע בך בצורה כזאת, ש... אתה אומר, זה היה שיעור גדול לחיים. שיעור גדול אחריו. או משהו, אתה יודע, משהו שפגשת, או ריגש אותך בצורה בלתי רגילה. שמע, אני חייב להגיד שזה היה משחק שהיה לי נגד אתלטיק בלבאו. כל האווירה שהייתה שם הייתה מבחינתי... עזוב את המשחק, אני לא מדבר על המשחק שגם היה לי משחק טוב, אבל הרעש וההמולה שהייתה מסביב היה מטורף. עוד... עוד סיטואציה כזאת הייתה שבאר שבע לקחו את האליפות הראשונה שלהם, אני חושב, היינו עם פתח תקווה, באנו בן... למשחק שהכתירו אותם, ובדקה שבעים אני אשכרה כיסיתי את האוזניים מהרעש. זה היה, זה היה כמובן להיות, זה היה אופי. אני לא יודע איך השחקנים של האמיר בטח הרגישו, אבל אם אני הרגשתי ככה, שוואו, אני מסתכל מסביב, איפה אני נמצא? אני חושב שאלה הרגעים הקטנים שאני, שאני אקח איתי לכל הקריירה, אם זה זה או אם... כששיחקתי עם קרלוס קויאר, היינו צוחקים אחד על השני כל המשחק. כל המשחק, והייתי פשוט עם חיוך על הפנים. גם, גם, גם בנתניה, גם השנה זה קורה הרבה, אתה יודע שפתאום מישהו עושה איזה טעות, אז אני צוחק עליו, או אם אני משמיט את הכדור, אז הם באים, מסתכלים עליי, צוחקים עליי, זורקים לי איזה מילה. זה, זה דווקא הדברים האלה, הצחוק בחדר הלבשה, זה שאני, שאני באמת אקח איתי קדימה, כי אלה דברים שנשארים לך בזיכרון. אני באמיתי, אני לא זוכר שהנפתי את הגביע של... את הצלחת של האליפות. אני לא זוכר את זה, זה לא חלק מהזיכרון. קריית שמונה. כן. אליפות היסטורית. אליפות היסטורית, כן. שוב, חיבור בין שחקנים, מועדון, קהל. בן דוד שלי, שאפילו אני אפרגן לו, לדעתי היה מאמן הכושר שלכם. יוסי. יוסי זיגדון? כן. איזה אישיות. כן, אני אפרגן לו, למרות... אני לא בן דוד שלי, אבל בלי קשר... מה עם רן? מה עם רן? נשמע דבר. אבל אני מפגר לו בשל מקצועיותו ואישיותו, כן. אני אשמח להצטרף לפרגון הזה, כי אני אוהב אותו מאוד. Mm -hmm. כן, זה שוב, זה חוזר לעניין הזה של ה... זה, אבל דווקא את הרגע הזה אני לא זוכר בבירור. Mm -hmm. ודווקא רגעים אחרים, קטנים כאלה, ש... רק אני ואותו שחקן נזכור את זה, ורק... או פתאום רק אני, שהייתי לבד, אני אזכור את זה. אלה דברים שאני אקח איתי לכל החיים. שתי שאלות אחרונות. אם היית אחראי על הכדורגל בארץ, נתנו כבר רעיון אחד, אבל מה היית משנה, אולי כבר מגיל הילדים. אתה יודע, אני ראיתי את הנבחרת עכשיו מול גרמניה, ואני חשבתי לעצמי שמשהו שם כבר בכיתה ג' צריך לשנות בגישה. שככה זה הרגיש לי. אני לא יודע להסביר, אני לא מאמן כדורגל, אני שיחקתי, משחק ואוהד, אבל משהו שם הרגיש לי שבבסיס שלנו שם, משהו שם צריך לשנות. <אח> בגישה. או ב... אתה יודע, זה, זה גישה לכדור, אבל אולי גם זה גישה למשחק, אני לא יודע. זה, זה גישה למשחק, זה בעיקר גישה למשחק. אה, אני חושב שהיום הילדים שגדלים בתוך המערכות האלה, לא מקבלים אה, הבנה מלאה של מה זה כדורגל. הם מקבלים מה זה פס, מה זה למסור ימינה, שמאל, בעיטה, הרמה, אבל הם לא מבינים באמת מה זה כדורגל, מה זה אומר להיות שחקן. איך ללחוץ, מאיזה כיוון ללחוץ, מה זה עמידה טקטית כזאת, מה זה עמידה טקטית כזאת, איך בלם אמור לשמור. הוא תהיה בלם ותסתדר, אם תהיה טוב, תהיה טוב, אם לא, אז לא. אני רואה הרבה הרבה שחקנים שעולים לבוגרים, שיש להם, זה סוג של נכות, לא מהבחינה הזאת, אבל קשה להם להתמודד עם מה שיש לשחקן שנמצא בבוגרים הרבה שנים, כי הוא... צריך לעבור את כל התהליך הזה של לשנות את כל מה שהוא למד לפני, mm -hmm. כדי פתאום לפרוץ מחדש. והיסודות שנלמדים הם... היסודות, לאו דווקא הפס והמסירה, כמו שאמרתי, אלא כל הדברים הש, המסביב, של מה באמת הופך אותך להיות שחקן טוב, זה דברים שצריך לעבוד עליהם, וצריך תנאים, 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 ואני אגיד את זה עוד פעם, תנאים. אני באמת לא חושב שיש מספיק תנאים לשחקן הישראלי מגיל חמש שהם מתחילים עד גיל שמונה עשרה. באמת שאין, צריך הרבה יותר מאמנים שיקבלו הרבה הרבה יותר כסף כדי שישקיעו הרבה יותר, שיבואו מאמנים לרמות יותר גבוהות. כי מאמן הוא גם איש חינוך בסופו של יום. זה חינוך, לא? מאמן הוא איש חינוך. לא. אני גדלתי עם אנשים שזורקים לנו כדור ואוכלים הצידה ומעשנים סיגריות. גם זה... אני. זה... זה מטורף, זה משתנה, אבל זה משתנה לאט מדי, mm -hmm. לטעמי. Uh, הרבה אנשים היו מגיעים מאהבה, אבל אני לא חושב שגם להם יש מספיק תנאים. יש להם עבודה, יש להם ילדים, יש להם אישה. קשה להם מאוד בשעה וחצי או בשעה הזאת שיש אימון לילדים, לתת להם את כל הידע שהם צריכים, את כל התשומת לב שהוא צריך לתת להם. Uh, זה, זה, זה קצת בעייתי. Uh, שוב, זה עניינים של תקציבים. הכדורגל שלנו ידוע ב... יש, יש איזה שחקן שאתה היית רוצה לפרגן לו מבחינה אישיותית, שהיה לך חוויה יוצאת דופן, שלמדת ממנו, שהשפיעה עליך, שעורר בך השראה בלתי רגילה? לאו דווקא עוד פעם, זה לא, זה לא הסללום מה, והזה. אני בדרך כלל מתחבר לזרים, יותר. כי גם אתה באיזשהו מקום, לא מפה, דני. כן, תשמע, אני, <coughs> אני מדבר אנגלית, אנגלית זה שפת אם, מאוד <coughs> מאוד קר לי... לא לוקחים <coughs> אותך ל... <אתה coughs> תמיד לחפוף <coughs> את הזרים, כי האנגלית שלך פרפקט? ישר, ישר, אני כן. מדבר איתם. פותחים את זה, ואנחנו ישר חברים. איזה שחקן אתה זוכר שהוא ככה, אתה יודע, הפך את התקליט, עשה לך משהו במיינד, בתודעה, השפיע עליך בצורה בלתי רגילה, ישראלי, זר, ווטאבר. אני חושב שקרלוס היה לי איתו חיבור מדהים, שעד היום אנחנו בקשר כמעט יומיומי, כאילו חבר לכל דבר כבר. לימד euh, אותי הרבה, הרבה על החיים, הרבה על המשחק. הוא בן אדם שעבר הרבה מאוד בכדורגל. אישיות מטורפת. אני לא חושב ש ש ש שאנשים הבינו איזו אישיות הייתה לנו פה במדינה שהוא שיחק, כי הוא אתה לא יודע, הוא שיחק שמונה שנים פרמייר ליג, אה, לליגה, שיחק בסקוטלנד גם. בריינד. מי שלא יודע, קרלוס, קרלוס מרק, שכל אחד... קרלוס גם... קויאר. הוא mm -hmm. שיחק בקרית שמונה, בני כן. יהודה, פתח תקווה. היה פה, אה, ביתר, נראה לי גם שנה, חצי שנה. אני מדחיק, אתה יודע, בשנים האחרונות, או כבר לא מעט שנים, לא משנה, בקיצור, ביתר זה, אתה יודע, זה משהו שאני עוד לא... זה יותר שייך אצלי כבר לעבר, לצערי. בסדר. אני גדלתי על אוחנה ומלמיליאן, זה ממש לא אותו מקום כבר, אבל בסדר. עזוב, בואו לא ניגע בנקודות כואבות. שאלה אחרונה, מה עם מהות החיים, לדעתך? מה הכי חשוב בחיים? נשמוח, להיות בטוב, ליהנות מהרגעים הקטנים, להיות עם משפחה, עם חברים, ולא לדאוג, כי הכל יסתדר. דני עמוס, תודה על שיחה מרתקת. שמחה. פתוחה, אמיתית. תודה לך. פתיחת הלל. ואצלנו אומרים, אישה רוח. יישאר רוח. תמשיך בדרך. שלך, אה, עם מי שאתה, עם מה שאתה, אנחנו איתך. תודה, תודה. תודה לכן, לכם, רדיו מהות החיים, השעה המיוחדת. זה הזמן להתחבר.